שלום לכולם, וברוכים הבאים לעוד שלום. חרוז בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילוא. היום אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, בה אנחנו מספרים על אירוע מקרי בחייך שהפך לבעל השפעה על אנשים רבים, ואנחנו מבינים את התהליך על פי המתכון לסרנדיפיטי מבית היוצר של דוקטור תמרה טילמן ופילוסופיית יקום מקביל. לגמרי. אז היום יש לי את העונג להכיר לכם את כוכי שגיא, מאמנת לבניית חוסן פיננסי ואישי, מרצה בארגונים, לשעבר בכירה בבנק לאומי, ומתגוררת בנווה זיו, שזה בסביבות נהריה. נעים היי מאוד, כוכי, נעים מאוד, נעים מאוד. אז ספרי לנו קצת על עצמך, תציגי את עצמך בבקשה. אה, אני אתחיל מהדברים שחשובים לי, שחשובים מאוד בדרך שאני עושה כבר גם שנים ארוכות בתוך הבנק וגם בעולם שאני נמצאת בו היום. אני מלמדת אנשים, קודם כל, לבחור, לבחור ושהבחירה הזאת זכות וכדאי להשתמש עם זה. הדבר השני שאני מלמדת אותם, זה לתעדף, לראות מה יותר חשוב לעשות היום מאשר לעשות מחר. וכמובן, שאם אין לך, אני מסבירה לכל מתאמן ולכל כפיף שלי בתוך המערכת, שאם אין לך שותף, שייתן לך את הדחיפה ואת הרוח הגבית, אין סיכוי להגיע לשום דבר. אז אלה שלושת הדברים שהם אבן דרך מאז שאני מאוד מאוד צעירה. ועד היום, וזה הולך ומשתפר כל הזמן. ואם אני לוקחת את זה ליקום המקביל, לסרנדטיפי, זה אומר סרנדיפיטי. אף פעם אני לא אצליח להגיד את זה, תמרה, אני מצטערת. זה לקחת את הפוטנציאל וכל הזמן לתקן ולשפר אותו. וככה אנחנו גם גדלים. אז אלה אוקיי, אבני הדרך שלי. אוקיי, אז אלה בעצם השלושה דברים שמובילים אותך. אז בואי נתמקד לרקע על לאדם יש זכות בחירה. תני לנו דוגמה, דוגמה מהקליניקה, דוגמה מהיום יום שלך שאת עובדת עם אנשים. אז אני אתחיל בכלל איך הגעתי לעניין הזה של זכות בחירה. אז אני הולכת אחורנית בשנים לבית שגדלתי בו, שהיה בית של הורים מעניקים, שהייתה להם יותר חוכמת חיים, והם נתנו לנו את האפשרות לבחור. ואם אני לוקחת את עצמי, אז אני כבר בגיל 14, שבכלל במקור הצטרכתי להיות זמרת, סיפור אחר לגמרי. הלכתי ללמוד פיתוח קול מחוץ לעיר, אני ילידת עכו, והלכתי ללמוד מחוץ לעיר, לנסוע לחיפה, לנסוע לתל אביב, כמה שנים טובות, 4-5 שנים, ועשיתי את זה לבד. הקטע הזה של לבחור והאפשרות לקבל גם את הבחירה הזאת, זאת הייתה התחלה שאותה בעצם קיבלתי בבית הוריי. לזה נוספה גם אינטואיציה שהולכת ומכוונת אותי לאורך השנים. ולמה אינטואיציה? כי הוריי הייתה להם חוכמת חיים, פחות הכוונה, כמו שלמשל אנחנו עושים עם הילדים שלנו, אבל הבחירה הזאת פיתחה את הערך הזה שקוראים לו אינטואיציה, והוא מלווה אותי. פעם יותר, פעם פחות. אז זה הקטע של הלבחור. ואם אני לוקחת את זה למשל לחיים שלי, אז כשנכנסתי לקריירה שלי, הייתה בתוך בנק לאומי, זה מקום העבודה היחידי שלי, ואני ממש ממש בתחילת דרכי, אני הבנתי שאני פקידה לא יישאר. זה היה ברור לי, שאין לי מה לחפש בעולם הפקידות. למה? כי אני רוצה להיות במקום של המשפיעים, של המובילי דעה, של מקבלי ההחלטות, ואז מתחיל תהליך, שאם אני לוקחת אותו גם בחיים וגם ביקום המקביל, אז אני אומרת, אוקיי, אם לא הייתה לי זכות הבחירה שאותה התחלתי לאמץ מגיל יותר צעיר, לא הייתי מבינה שלהחליט ללכת להיות מנהלת במקום פקידה, זאת בחירה. זה בדיוק כמו אותה בחירה שאחרי שסיימתי ללמוד 5 שנים פיתוח קול, אז הגעתי ללהקה צבאית, וכשאני הלכתי ללהקה צבאית, אז מי שהיה בלהקות צבאיות זה רק בן של, אני ממש לא הייתי בן של. היה לי כישרון, שעדיין לשמחתי נמצא, ואיתו אני התקבלתי ללהקה צבאית, שהתמודדו עליי 3 להקות,
זה נדיר היה ללכת לבד ללהקה צבאית. אותו דבר גם בקטע של הבנק. אז זה הקטע של הבחירה. אם אפשר אוקיי. להרחיב על זה עכשיו שעות, אבל לא נראה לי ש... כן. אז אני יודעת שהיו לך כמה סיפורי מקריות. אז תספרי לנו, תשתפי אותנו באיזה סיפור מקריות אחד שהביא אותך בעצם למי שאת היום, בדיוק כמו שתמרה לימדה ביקום כן, מקביל, כי שום אז דבר הוא לא במקרה, אנחנו כולנו יודעים נכון, את זה. נכון. אז תשתפי אותנו אני בבקשה. רוצה, אני אשתף. אני אשתף. אז קודם כל, ללכת לניהול, זאת, זה לא מקריות. זה לא קרה במקרה, זה מקריות, כי היה פה תהליך של החלטה ותהליך של לחשוב מחוץ לקופסה. בתוך המערכת הבנקאית לוקח לך כמה שנים כדי להגיע לניהול. אני למדתי באוניברסיטה, בזמן שהכנתי את עצמי לניהול, אני הייתי עשרות אם לא מאות קורסים כדי להגיע לניהול, קיבלתי חוות דעת, עברתי תפקידים בסניפים כדי לקבל עוד חוות דעת. זה מבחינתי הקטע של הבחירה, שזה ברור לי שזה לא לבחור וזה קורה. אני בחרתי והיה לזה תהליך, וככל שהייתי יותר יצירתית בזמן, ככה גם עברתי עוד מדרגה ועוד מדרגה שלא הייתה קלה. לא הייתה קלה בדרך, אבל לא נראה לי שכדאי להרחיב על זה. את יכולה בסופו של לתת דבר דוגמה אחת נהייתי מנהלת. ספציפית? מה זה דוגמה אחת ספציפית? ספציפית? כן, שאיזשהו, שישמע כמו טיפ למישהו שנמצא במצב או ברור. במצב כמו שאת היית לפני לגמרי, שנים? לגמרי, הטיפ המרכזי שאני נותנת, זה אחרי שבחרתי והחלטתי, זה ההבנה שזה לא הולך להיות קל, ואני צריכה להשקיע ולהתמיד ולהיות בחריצות ולהיות בתשוקה ולהבין שיש עליות וירידות, שפעם אני כן אצליח יותר ופעם אני אצליח פחות בדרך, ואנחנו לא מתייאשים, אנחנו מתרוממים וממשיכים, וזה גם בא מתוך בחירה, וגם בא, אם אני הולכת לקטע של תמרה, של היקום המקביל, אז זה ברור שאתה תמיד צריך להסתכל אחרת על הדברים. ואני יכולה בהחלט להגיד שבתקופתי, כשאני מסתכלת על חבריי בסניף שבו צמחתי, אז הייתי בין הבודדות שהחליטו כל כך מהר ללכת לניהול, להתחיל לסלול את הדרך. זה בקטע של הבנק, אבל אפשר גם ללכת לעוד דברים, לעוד דברים את- שיכולים לעזור, שיכולים להגיד שזה לא מקריות. למשל, אם אני לוקחת את הצד הכלכלי, כן, אוקיי? אני לוקחת שזה את משהו הצד שאת הכלכלי. מאוד, שזה התחום שלך בעצם. כן, אז חוץ מזה שלמדתי כלכלה ובבנק מלא מלא קורסים שקשורים לכלכלה וניהול וזה, זה סיפור אחד. אבל אם אני לוקחת את זה לחיים הפרטיים שלי, שזה היה, כן. שזה היה כשהייתי עדיין בתוך הבנק. עשינו השקעה, שלמה ואני, ו... כמו זה וקני, בעלך, בן כן, זוגך. שלמה זה בן זוגי, בעלי הרבה שנים, אנחנו מלא שנים ביחד, אוקיי. וקנינו נכס בברלין, הייתה לו מה שנקרא, היה לו עתיד מדהים, ואחרי ככה לקראת שנתיים בערך, קרו שם כמה דברים, שינוי בהנהלה, שינוי ברגולציה בגרמניה וזה הכניס אותנו ל, למצב שבו א', ממש הכסף היה בסכנה, והקטע של לקבל את הבית היה עוד יותר בסכנה, ו, והיינו בכזה, מה שנקרא, במערבולת, כי השינוי הזה טרף את כל הקלפים מבחינת החברה. ואז אחרי תקופה של בערך חודשיים, משהו כזה, היה מאוד קשה, גם בבית היה מאוד קשה, שלמה לקח את זה מאוד חזק, זה היה הרבה כסף, וזה גם היה כספים שחסכנו הרבה שנים, ואז אני אמרתי, רגע, כוכי, לא יכול להיות שזה הולך להיגמר ככה, תפעילי את הכפתורים הבנקאיים שלך, ובואי, נפגשתי עם הנוטריון שטיפל לנו בהעברת הנכסים אלינו לכל הקבוצה הזאת, וביקשתי ממנו שיעזור לי להגיע לאנשים, אני אעשה את זה מאוד מאוד קצר, הגעתי, והוא עזר לי, הגעתי לאנשים, הגעתי לבעלים החדש שטרף את כל הקלפים,
ואחרי פעם או פעמיים שנפגשתי איתו, וגם יצרנו פגישה מאוד מאוד גדולה שהשתתפו בה כולם, כל האנשים, כל המנהלים, כל הזה, והקבוצה נתנה לי לגיטימציה לדבר, הוא הבין שכדאי לו לדבר איתי. ואחרי 5 חודשים, קרה ככה, קרה שחלק גדול קיבלו את הנכסים שלהם, וחלק אחר שנכנס מאוד ללחץ ויתר, שזה לא רלוונטי, ואנחנו קיבלנו את הנכסים שלנו בחזרה. וזה היה צעד אמיץ, בגלל אף אחד לא חשב על כזה דבר. ושוב, אם אני לוקחת את זה על הבחירה או על יקום בדיוק. מקביל, זה שם, זה בדיוק שם, בגלל שאת עושה דברים שהם מחוץ לקופסה, אחרי שנגמר כל התהליך, וכמובן גמרנו את הקשר עם ברלין, ותודה לאל, הפסדנו קצת כסף, אבל הצלתי את הבית שלי. כי אם לא, זה לא היה הולך לכיוונים טובים. אז זה גם יקום מקביל, זה גם בחירה בחיים. ואם אני לוקחת את הקריירה בבנק, ואני לא מכניסה לתוכה את שלמה, שהוא בעצם היה שותף לדרך, אוקיי? גם ברגעים קשים, גם אם הוא, איך אומרים, איבד את זה לפעמים, תמיד היה שם, תמיד שמח. והוא תמך, והוא נתן רוח גבית לאורך כל הדרך. אני לא יכולתי להיות קרייריסטית בלי שלמה. אין מצב. ואני אומרת את זה גם לכל בן אדם שאני עושה איתו אינטראקציה, אם זה באימון, אם זה בשיחה. אם אין לך גב, הסיכוי להצליח הוא קטן ביותר. וזה בדיוק לוקח אותנו שוב פעם למה גם את, שלמדנו ביקביל. הדבר המקרי הזה, ההחלטה שעשית, הזכות לבחור בככה או אחרת, וזה, כן, וזה מה גם שיוביל את, אותך גם את חגית, גם את חגית. את גם עשית בחירה, אנחנו מכירות קצת מלפני, והייתי שמחה תשימי את זה גם על השולחן, כיוון שזה רק אנשים אמיצים מסוגלים לקבל החלטות כאלה אמיצות, ואני עוד לא דיברתי על ההחלטה שלי לעזוב את הבנק. אם יהיה זמן, אני אדבר על זה. חגית, אני רוצה שתספרי גם את. נכון, אז כמו שאמרת, כל החלטה, כל לקיחת החלטה זה, כן, זה נעשה באומץ. במקרה שלי, אני אימא לילדה על הספקטרום האוטיסטי, ואני היום מאמנת הורים שחווים מסע מאתגר, בדיוק כמוני, ו... ואם אני אשייך את זה לנושאים שאת העלית פה, אז זה בדיוק זה מערכת התמיכה, שהיא הדבר הכי חשוב. אם זה בן זוג, אם זה קהילה, אם זה אימא, חברה, הורה. בלי מערכת תמיכה, כל המסע הזה שאנחנו עוברות, או עוברים לצורך העניין, לא יכול להתקיים. לא יכול להתקיים. לגמרי. את יודעת, חגית, עכשיו את כאילו אומרת מערכת התמיכה, ואת אומרת אימא, כשאני באתי להוריי, ואמרתי להם לקראת השחרור שלי מהצבא שאני לא רוצה להיות זמרת, כיוון שאני, בתקופה שאני הייתי בלהקות הצבאיות, זאת הייתה התקופה של המיטו שאף אחד לא דיבר עליהם. ו... ולי היה מאוד קשה עם זה. גם שלמה היה בן זוגי, וגם היה לי מאוד קשה, אני באה ממקום קטן, מעכו, זה לא תל אביב. וכשבאתי להוריי ואמרתי להם שאני לא רוצה להיות זמרת, אני לא, ממש אני עוזבת את העולם הזה. אם הייתה פה איזושהי מסיבה פרטית או משהו כזה ביקשו לשיר בסדר, אבל לא קריירה, הם עדיין אמרו לי, מה שתבחרי זה בסדר. חובך. וזה מטורף הדבר הזה. זה מטורף כשאתה נותן את האפשרות הזאת למי שאיתך ללכת קדימה. תודה לאל, אני גם עושה את זה עם הילדים שלי, אז בכלל, אז הזכרת לי פשוט את אימא שלי, זיכרונה לברכה, ואת אבא שלי, וזה באמת, זה זה פשוט שוב, ככה. זה לוקח אותנו כן, לזכות הבחירה, לתמיכה, כמו שאת אומרת, אם זה בן זוג, אם זה הבית, אם זה המשפחה, אם זה ההורים, אם זה הילדים. כי בסופו של דבר אנחנו גוש אחד, אנחנו תא אחד, לגמרי, ואחד לא לגמרי. יכול להתקיים בלי השני. את יודעת, ולעבור, לא, אני אומרת, ולעבור מסע, אם זה הורות מאתגרת, אם זה כמו שאת, שנים נכון, בבנק, ואחרי זה החלטת לצאת
לעסק עצמאי, זה כן, זה מסע שדורש המון אומץ, המון החלטות, אבל עוד פעם, אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים פה, ואת זאת שאמרת, זה הזכות שיש לנו לבחור, שזה לא מובן לגמרי, מאליו, אבל לגמרי. עדיין זו זכות, ופה מתחיל השינוי, כן. נכון. את יודעת, גם כשאני, אם נתקדם טיפה בזמן, אז שוב, שוב, אך זכות לבחור. אז כשאני מהמם. החלטתי לקום ולצאת מהמערכת, אני לא הייתי בגיל פרישה. היום אני כבר כן, אבל אז אני לא הייתי בגיל פרישה, אני 6 שנים מחוץ לבנק, כן, אני, ואני הייתי לפני תפקיד מטורף בתל אביב, ואז ישבתי לי ככה עם עצמי, נולד הנכד הראשון שלנו, הוא היה בן שנה בערך, ואני לא הייתי אימא נוכחת. אני לא מתחרטת על זה, אבל אני בהחלט אומרת את זה, כיוון שזה גם כן החלטה. ההחלטה לא להיות אימא נוכחת, כי את בקריירה, ואת שמה שם את רוב משאבייך, ולא פעם היה טשטוש בין בנק לבית, אוקיי? כן, עדיין זו החלטה. עכשיו, כשלני, הנכד הבכור שלי בן 8 נולד, והוא היה כבר בן שנה, והיה התפקיד הזה באמצע. ואז ישבתי לי ככה, הייתי בחופשה בחו"ל, ישבתי לי כזה עם עצמי ואמרתי, כוכי תגידי, אוקיי, אז תעשי עוד תפקיד בכיר ועוד תפקיד בכיר ועוד תפקיד בכיר, ואני החלטתי שאני לא רוצה להיות סבתא נוכחת כמו שהייתי אימא נוכחת. משרה לא מלאה, הייתי אימא נוכחת, כן, לא הייתי נוכחת, בפירוש. יוצאת ביום ראשון בבוקר, חוזרת בלילות, רואה את הבית שלי בשישי שבת. וזאת הייתה אחת ההחלטות המרכזיות שבגללה אני החלטתי להחזיר אליי את החירות, להחזיר אליי את החופש, ואני יצאתי מהמערכת, מה שנקרא, ששני הצדדים מאוהבים, כן? גם וורקוהולית, גם המערכת מאוד פרגנה לי לאורך השנים וזה היה שוק טוטלי שאני החלטתי לצאת. ו, כן, ואני עזבתי סיר בשר, זה לא לעזוב מקום עבודה שהוא, את יודעת, מקבלת משכורת רגילה, וכאן זה סיר בשר אמיתי, באמת אמיתי, אבל בתכנון נכון, ששוב אנחנו חוזרים לזכות הבחירה, איך אני בונה לי את השלב הבא, שזה עם תכנון וארגון, וזה גם כן מה שאני מלמדת את המתאמנים שלי, אוקיי? אז כן, יצא בסדר, ויצאתי לדרך חדשה, והלכתי ושוב עם אנשים, כי אני בן אדם של אנשים, והלכתי ללמוד את כל העולם של ה-NLP, למדתי אותו, התעודות שלי הן בינלאומיות, אני גם מאסטר ב-NLP, ואני גם, יש לי התמחויות בילדים ונוער, ובטראומה, ובתודעה של כסף, ובתודעה בכלל, ואני כל הזמן לומדת, אני לומדת עד היום, אני לומדת אצל דגנית השחר, כל העולם של ה-NLP אני לומדת אצלה, ואני על זה בהכל, וכל בן אדם שיושב אצלי, שלושת הדברים האלה עולים ראשונים. כן, קודם כל אני שואלת אם אתה בוחר, אם אתה רוצה בכלל לעבור את התהליך הזה. אם אתה נכון, רוצה, שזה מחייב אותך גם להיות אמיתי, פתוח. אם כן, וואלה, אני אקבל קצת כסף, אתה תקבל ערך, בוא נתקדם. דבר כן, שני שאני שואלת, זה באמת בוא נראה מה התעדופים שלך, על מה בכלל אתה הולך. ואני מלמדת אותם את הדבר הזה, איך אנחנו מתעדפים את הדברים, כי אי אפשר לעשות את הכל בבת אחת. נכון, וכמובן, נכון, הדבר השלישי זה אם כל מתאמן, אני שואלת, במיוחד נשים שהן חד-הוריות, או נשים שעברו אלימות, או חיים לא טובים, תמיד אני שואלת אותם, תגידי, בעלך יודע שאת עוברת את התהליך הזה? כי אם הוא יודע, יש שני סיכויים שיקרו. א', שהיא תהיה לה פניות, כי גם ככה החיים שלה בקאנטים, תהיה לה פניות לתוך הדבר הזה, והדבר השני הוא, זה שאולי גם אצלה ייפתחו הצ'קרות, כי היא תוכל לשתף אותו, ואז אולי גם הבית ירוויח מתוך הסיפור הזה. זה פשוט מדהים איך, גם כשעשיתי את השיחה עם תמרה לפני כן, וגם עם עצמי, כשכתבתי לי את הפרומו לקראת הדיון הזה היום, את המפגש הזה היום, זה שלושת הדברים שעלו הכי חזק בשיח. כן, ואני ואין חושבת, שמח, אין שמח ממני, באמת אין שמח ממני. כן, ואני חושבת שאחד הדברים שבאמת חשוב לזכור, זה שהזכות בחירה זה לא,
זה לא משהו שמובן מאליו, וזה משהו שאנחנו בדרך כלל מזהים בדיעבד, אחרי שמשהו נלקח מאיתנו, אז אנחנו מבינים. ויותר מזה, אני חושבת, אם זה, את יודעת, אם אנחנו מביאים את זה להיום, לאקטואליה של היום, אז השבויים שחוזרים עכשיו הביתה, להם לא הייתה זכות בחירה. הם אוקיי? נלקחו, בהחלט, נכון? בהחלט. אז זה כל כך לא טריוויאלי לחשוב שכל אחד יכול לבחור. ובגלל זה זאת זכות. זאת לגמרי. זכות, ואנשים חייבים להבין שפה, שזה שורש, שזה המפתח הראשון. ברגע שיש לך את האפשרות בחירה, ברגע שעשית את ההחלטה, כמוני, כאימא לילדה מיוחדת, כי את יכולה לבחור ללכת ימינה, את יכולה לבחור ללכת שמאלה. ברגע שבחרת, וברגע שהבנת שיש לך את הבחירה הזאת, זה המפתח. פה נפתחות כל הדלתות וכל הסיפור משתנה. מצד שני, אם אני אמשיך את מה שאת אומרת, כדי להגיע לזכות בחירה הזאת, את חייבת שיהיה לך איזשהו חוסן. כן. עכשיו, כל עוד לא למדתי את העולם המנטלי, וכל עוד לא באמת התפתחתי בעולם הניהול בצורה משמעותית, אז לא הבנתי שיש לי חוסן לקבל החלטות. גם תמיד אמרתי לשלמה בצמתים כאלה ואחרים, במיוחד אם אני נתתי את הדוגמה של ברלין, אז אמרתי לו, בסוף אתה תראה שיהיה בסדר, אבל צריך לתת לזה את התהליך. ואיפה הפידבק? הפידבק ברגע שרואים שדברים קורים ומתרחשים, בדיוק. אז כל פעם מתווספת עוד קליפה של בצל, של הצד השני שגם תומך וגם סומך. ואז את מקבלת עוד חוסן, וככה את פורחת, וככה את צומחת. ואם אני לוקחת את זה למשל ליקום המקביל, זה בדיוק זה, שמעתי הרצאה לפני כמה ימים עם תמרה, על פוטנציאל, אוקיי? על פוטנציאל. ואז אמרתי לה, איך את תמיד נותנת זווית אחרת לראות את הדברים, אוקיי? אם פוטנציאל, כמו שביקום המקביל אנחנו רואים, שאתה כל הזמן מבין שאתה צריך להשתפר, שזה מה שאנחנו עושים בעולם המנטלי, אנחנו משפרים, אני מביאה לאיזון בין הרגש לשכל, אוקיי? ואני מזיזה את הבן אדם מהגבינה. אם אתה מבין שעל ידי זה שאתה משדרג את כל מה שאפשר, אז אתה מממש יותר את הפוטנציאל, והמילה הזאת שתמרה השתמשה בה, הקטע הזה של הלשדרג, והקטע הזה של כל הזמן לעשות עוד עבודה ועוד עבודה ועוד עבודה, כי אין לזה סוף, כי ככה רק אנחנו מתפתחים, זאת זווית שרק ביקום מקביל אנחנו יכולים לקבל אותו. כי בדרך כלל מה מורה אומר להורה? לילד אין פוטנציאל. הוא אף פעם לא נותן לו כלים מה לעשות כדי לממש את הפוטנציאל, או הוא לא מממש את הפוטנציאל. זה מילים ריקות, בלי תוכן, כן, אוקיי? את נכון. איתי? כן, כן, אני איתך ואני מקשיבה ואני מסכימה, ואני גם בדעה שתמיד יש פוטנציאל, תמיד יש אפשרות נוספת, אין דבר כזה לגמרי, אי אפשר. אין. לגמרי. אבל זה בדיוק זה עוד פעם, זה מחזיר אותי לסיפור שלך, כמו שאת אמרת, שאת בחרת לא להיות זמרת, כי חשבת שאת מסוגלת לעשות משהו אחר, כזה או אחר, והייתה לך את, עוד פעם, אנחנו חוזרים למערכת התמיכה, גם, ש, ש, גם למערכת שבלי, התמיכה. שבלי גם, אבל המערכת זה לא רק הזאת, מערכת התמיכה, חגית, זה לא רק מערכת התמיכה. התמיכה היא התוספת, אבל קודם זה בא מזה שיש לך חוסן פנימי. ברגע שיש לך חוסן פנימי ואתה שם את הפחדים שלך בצד, ומתמודד עם תקלות ואתגרים בדרך, ואני בקריירה שלי במערכת, לא היה לי אף אחד שדחף אותי. כל מה שהגעתי אליו, הגעתי אליו בזכות עצמי. ובגלל זה גם מפעם לפעם גם היו תקלות פה ושם, אוקיי? שאנחנו לא נרחיב עליהם את הסיפור. אז אני אומרת, התמיכה זה דבר נהדר, והזכות לבחור זה עוד יותר דבר נהדר, אבל הכל בא מזה יש איזשהו חוסן פנימי, שעושה לך את הדרייב הזה, ומעלה לך את המוטיבציה הזאת, את האנרגיה הזאת, כן לעשות את הדבר הזה, שזה פנטסטי. נכון, אני מסכימה, אבל שוב, אני חוזרת, אין ספק שכל, את יודעת, כל שינוי מתחיל בנו, זאת אומרת, הפוטנציאל טמון בנו, אבל כמו לגמרי. שאת הזכרת, ואני יודעת את זה גם מהעולם שלי, שכשאנחנו למעלה, אז הכל נהדר, אבל כשאנחנו נופלות, אז יש לנו את הרשת הזאת, אני קוראת לזה נכון, הרשת של לגמרי, ספיידרמן שמחזיקה לגמרי. אותך, ומקפיצה אותך חזרה לפעמים, למעלה, לפעמים יש רווחים אחד בספיידר, מהשני.
לא, כן. לפעמים יש רווחים בספיידר, זה לא, הוויכוחים לא, זה... וכאלה, אבל בגדול הספיידר שומר עלינו, זה נכון מאוד, ללא ספק, לגמרי, ושוב, זאת המערכת תמיכה. לגמרי, כשאנחנו למעלה, בחוזקות לגמרי. שלנו, אז אנחנו מתפקדות מהמם. אבל מדהים, כשיש את הירידה של התת של הרכבת הרים, אז שם, זה כן, מתי שאנחנו צריכות את התמיכה, את הבן זוג, את מי נכון, כן, את מי ששם בשבילנו, כמו שאמרת, לטוב ולרע, סומך, לגמרי, כן, לגמרי. ומעצים, כן. את יודעת, חגית, הייתי גם רוצה להגיד שמעבר לזה שאני מאמנת אנשים, אני גם מעבירה הרצאות. ותמיד, תמיד כששואלים אותי, יש לך הרצאה? אז אני אומרת, לא, יש לי הרצאות. אומרים, מה זאת אומרת יש לך הרצאות? בדרך כלל יש רק הרצאה אחת, שתיים. אז מאיפה זה בא? זה בא מהמקום שכל נושא בעולם המנטלי הוא שווה הרצאה. ובגלל זה יש לי ארסנל גדול, שאותו אני מעבירה לכל מיני מקומות, ואם זה לארגונים קטנים, בינוניים, תני לנו לענקים, דוגמה לענקים אחת עדיין של לא הרצאה, הגעתי. דוגמה אחת של יש לי הרצאה. הרצאה שמדברת על ביטחון, יש לי הרצאה שמדברת על מנהיגות, יש לי הרצאה של איך להיות מנהיג, יש לי הרצאה של תודעת כסף, יש לי הרצאה של איך לאהוב לעשות כסף, יש לי הרצאה על שלושת המוחות, יש לי הרצאה על איך, האם לניהול זמן יש השפעה על החיים שלנו, אה, ועוד, ועוד אוקיי, אבל ועוד. אם אנחנו, עוד פעם, אם אנחנו מתמקדים על השלושה נושאים הכי הכי חשובים שלך, שזה עוד פעם זכות הבחירה, תעדוף והחשיבות של שותף. אז להיות מנהיג, איך להיות מנהיג? מה זה להיות מנהיג? של עצמי. אני לא מדברת עכשיו מנהיג. אני אומרת זה להיות מנהיג של עצמי. בפן האישי את מתכוונת. לא רק בפן האישי, אבל הפן האישי יוביל אותך גם לפן המקצועי. אוקיי, אם את, אוקיי. אם את, אם את לוקחת את שלושת הנושאים האלה ומוסיפה אליהם כמובן עוד דברים נוספים שאין זמן להרחיב עליהם, ואת יודעת שזה בא מתוך בחירה ומתוך תעדוף ומתוך קבלת רוח גבית, אז את יכולה להפוך להיות מנהיגה של עצמך. את רק צריכה לרצות את זה. צריכה כי כל לקחת הבעיה, החלטה. כן, ברור, ולרצות זה לקחת החלטה. הרי איפה מתחילות כל הצרות שרוב האנשים לא רוצים? טוב להם איפה שהם. יש כן. הרבה עבודה כשאתה רוצה, אתה צריך להשקיע, אתה צריך להיות בתוך זה, אתה צריך כן, אה, לעשות שינויים, לעשות זאת הקרבות, כן, בדיוק. כן, כן, זה בואו, כמו שאמרנו, זה האומץ, זה ההתמדה, נכון, וזה הנחישות להאמין שזאת ההחלטה הנכונה שעשינו, לגמרי, ואיתה אנחנו לגמרי, דרך, כן, איתה אנחנו לגמרי. יוצאים לדרך, כן, את יודעת, חגית, השנה הזאת לימדה אותי הרבה. כן. אז אה, את- לסיכום, תעשי לנו סיכום של באמת, של מה הכי הכי, מה המסר הכי חשוב עכשיו מהשנה האחרונה שלך, כן, מהניסיון האישי שלך. אז יעל לא יודעת איפה אני גרה, אבל אני גרה בגליל המערבי, אזור שהיה רותח בחצי שנה האחרונה לפני שנכנסה הפסקת האש, ואנחנו לא יישוב מפונה, ואנחנו ממש היינו בתוך המלחמה, ו... והיינו בבית, אנחנו נסענו לבקר את הילדים וכזה, אבל היינו בבית, וזה היה ממש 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 מורכב. עכשיו, מה אני לקחתי מהשנה הזאת? השנה הזאת לימדה אותי שא', שום דבר לא מובן מאליו. זאת אומרת, זה שיצאנו בריאים והמשפחה יצאה בריאה, אם אני הולכת על המשפחה שלי, ותודה לאל, באמת, עם כל הכאב על כולם, אנחנו יצאנו מזה בסדר. זה לא מובן מאליו. אותו דבר, גם כשבן אדם, או אם אני לוקחת את עצמי, גם כשאני לקחתי, אם זה את זכות הבחירה ואת זכות התעדוף, ואת זה שלמזלי בן זוגי הוא תומך והולך איתי, מה שנקרא, זה לא מובן מאליו. כל יום צריך להגיד תודה, לעשות הכרת תודה, להבין שהדברים אחרים. ואחד הדברים למשל שהחלטתי, שבכל השנה הזאת אני לא הרציתי, לא העברתי אף הרצאה. למה? פחדתי לנסוע, אני נוסעת טילים מעליי, מלפניי, מאחוריי. הנה אזעקה, כל 5 דקות אזעקה, וזה באחת ההזדמנויות שחזרתי מנהריה, בדיוק היו טילים מעלינו.
ונעצרתי מתחת לאיזה גשר, מזל שהיו שם איזה שני גברים, אוקיי? ברוורס השמש בדיוק הייתה מאחוריי, וכמובן שפגעתי במכונית, אבל Mm, המתח הזה, שאתה אומר, אלוהים, החיים הם כל כך שבריריים, וכל כך דינמיים, וכל כך יכולים להיגמר לך ברגע, שכל תהליך קבלת ההחלטות הוא צריך ללכת מהמקום שכלום לא מובן מאליו. כל הזמן צריך להגיד הכרת תודה, לאהוב את מה שיש, ולחפש תמיד רק את הדברים, זה נשמע כמו קלישאה, אבל זה כל כך היה אמיתי בשנה הזאת, כן. ממש. לבחור בחיים, לבחור כן, בחיים, כן? כן, ממש כן. ככה, ממש ככה. ועכשיו אני מתחילה לחזור לשגרה, גם להרצות וגם לאמן יותר פרונטלית מאשר בזום. כן, נהדר. איזה יופי, כיף. כוחי. אז כן, היה לי כיף, כיף גדול. איך אנחנו עם אה, הזמן? זהו, אנחנו בסיום, אז אנחנו בתודות. נהדר. תודות, תודה. כן, כמובן ליעל, כי עוד פעם, אנחנו בחרוז בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילוא, ותודה לתמרה טילמן, שוב על ברור. ההזדמנות להכיר אותך, לראיין נכון. אותך, להקשיב לך, ו... ומשם אנחנו יוצאים למסע חדש. אז אז גם תודה אני רוצה לכולם. להודות. א', להודות לך, חגית, היית מדהימה. תודה. עזרת להעביר את זה בצורה שהיא הרגשה מצוינת. תודה תודה. לתמרה, תמרה שבחרה בי והכניסה אותי לשרשרת הזאת, שאני עוקבת אחריה ומצטרפת אליה בלא מעט הזדמנויות. תודה ליעל, שהכרתי אותה היום, ושיהיו לנו רק דברים טובים ובשורות טובות. אמן כן, ואמן. אמן. ולא נפחד מכלום. נבחר. נבחר. תודה. תודה, תודה, תודה רבה.